לדעת מה הפתק הזה אומר, סבא, תסביר לי את זה, מה זה צריך להיות? סבא תדבר בקול רם. זה לימודים כאלה, בחיות כזה, בגלות הליכוס כזה, שאין צלחוי הגוילון. מה זה היה? נס כזה. כן, מה היה? זה 200 שנה, כמעט 200 שנה מפצירת רבינו. כן. יש לך פה פתק? לפני כמה זמן קיבלת את זה? בסימן הזה, וידעם זה של בן אדם, רק אני לא שומע. אבל כמה שנים זה אצלך הפתק הזה? 63 שנים. 63 שנים. שנת תרפ"ב. איך זה קרה שהגיע המכתב הזה אליך? ספר. לא, אני רוצה לשמוע. אני הייתי יחיד בישיבה, בישיבת מעבר לנש. ואני הייתי יחיד שקראתי למסלול. כן, שהוא היה פרס שלו. הוא היה איש פלא. כן. אוהב את השם כזה, צדיק הזה, שלא רואים בו היום. כן, נו. ומה היה אחר כך? בשנת תרפ"ב היה לי ירידה גדולה. זה בסדר, בסדר. שנכשלתי ונפלתי ואכלתי לפני התפילה ביום שיבוץ הליכוד. בבוקר. בבוקר. ודאי הרגשתי טוב, אבל כן צריך להיות גיבור, מה יש? לא מתים שהם לא עושים תענית. אבל אני לא יכולתי להתגבר, ואני נפלתי ואכלתי ביום שיבוץ הליכוד, אבל זה היה בסוד, בחדר שלי, לידם זה שם בן אדם. וידעו, בסימן בסוף, בסימן י' זין בתמוז, בתמוז זה עם נקודות, צבא ופסח על עטוף. פסח על עטוף. שיבוץ הליכוד יאמרו שאינך מתענה. מדוע נצחון יש גפרס, פרס נשאר. אז לא ישתה. זאת אומרת, הודיעו לך כאילו שאתה כותב לך פה בפתק שאתה... עכשיו מה... איך ידעת מה הפתק הזה, איך הוא הגיע אליך? איך מצאת? איך מצאת אותו? איך מצאת אותו? אני כמעט שיצאתי מידה. כן. נפלתי בעצמות כזה, בדיכאון כזה, שכולם רגילים שאני תמיד שמח, ופתאום הוא בעצמות כזה, בדיכאון כזה, ולא דיברתי עם שום בן אדם, רק שכבתי ולא דיברתי כלום. אז הם אמרו, זה הסוף של הברסלבים, זה הסוף של הכתי לברסלב. בסוף, סוף כל סוף, נעשה משולה. זה משולה. ממה הם חשבו שהשתגעת, סבא? מה הם חשבו? בגלל זה שהוא היה חסיד פרס, כאילו זה השתגע. למה הם חשבו שהשתגעת? כי הם לא ידעו שזה היה רק ההתחלה של חסיד. למה הם חשבו שהשתגעת? הם חשבו שאתה הולך להרים, להתבודד. שלא התעניתי. לא ידעו כלום. פתאום אני עצוב. במצב כזה, עצוב כזה, בדיכאון כזה. אז אמרו משהו קרה. אתה מתגלגל בערים, אז אתה... כן, אמרו ש... מתבולל, להתגלגל על הערים. לא היה איזה חיה או איזה... משהו נקבע אותה ונראית. נתתי וזה הסוף של הסיפור. כן, ובסוף? אני שמעתי את זה, יואי לי צעד גורם מזה שאני גויר עם בזיון ובועד. אז דחיתי לפני השם, להתבודדות, התפללתי לשם שירפא אותך. כן, רציתי עליה, אבל יכולים לעשות תשובה, מה זה הגיטרון? לגשמיות ירפא אותך. שירפא אותי. אז נכנס ומחשבתי, אולי נרדמתי, אני לא רוצה לדבר מה אני לא זוכר. כמו איש אחד נכנס ומופיע ואין מביא דיבור. תיכנס לחדר שלך בישיבה,
וזורקים את זה. נו, אז נכנס, ושם נמצא תרופה שלך. זה מה שאמרנו, מה יש לי להפשיט? נכנסתי לחדר, פתחתי את הארון, יוצאתי ספר, ופתחתי אותו, והוא היה זה, היה, עכשיו, איפה שפתחת את הספר. כן. היה הדבר הזה. ואני שמתי לב, ושמתי לב לעלייה, מה היה של העלייה? עלייה, נתתי עלייה בספר, זה דבר, אז לא שמתי לב לעלייה, רק קראתי בתורה שרבינו הקודש מחדש, בתורה, בספר. רבינו הקודש בחי מאוד בכל דיבור שלו, אבל אף על כן, אחרי שגמרתי לקרוא, נרגעת. המחלה כמו שהיה, וראיתי שם שינוי. אז התייאשתי. רציתי לסגור את הספר ולהודיע, אבל לא מצאתי מה לעשות. לפני שסגרתי הספר הבחנתי שיש שורות טובות. על הפתק. כן. על הנייר שהיה שם. התחלתי לקרוא. כן. ומה כתוב פה? התחלתי לקרוא עד הסוף. וקיבלתי שמחה כזו שלא ידיים מעולם. ומה כתוב פה? אפשר להבין את זה? מה אתה קורא? תקרא לי את זה. מאוד, כן. כן, כן, כותב את זה. מאוד היה קשה לי לרדת אליך. אליך, כן. אם תכוון, נראה שכל השורות ישר. ישר, כן. נכון. כן. ולרדת אליך... זה בעקור. נכון, זה כאילו בירידה. כן, נכון. זה סימן של ירידה גדולה. אוי לא קשה לי לרדת אליך. כן. ואחר כך תלמידי היקר. אחרי הירידה כזה, תלמידי היקר. כן. להגיד לך, כי נהניתי מאוד מעבודתך. ועליך שני דברים. נהניתי מאוד מעבודתך. כך עוד דבר אחר. ועליך אמרתי. מה הוא אמר? הוא אמר בחייו, שיחה הזו. מה פייר הוא בצ'נטליין ויזם שיר בזה. זה בעברית זה האש שלי תוקעת עד ביאת המשיח. ועליך אמרתי מה פייר ותאים ויזם שיר בזה. מה שהוא אמר בחייו הוא התכוון עליו. כן, עליו. אז רב ישראל ניסה לי להבין מזה שרב נחמן יביא את הגאולה דרכך? על ידו, אבל דרכך. דרכך. תשלח מלאכים טובים. כן. אבל עליך אמרתי, אם אתה מתכוון, וכן, אז בדעתך, אני הולכתי להתפלל, הולכתי ללמוד. אילו שני דברים, נהניתי מאוד מהבדל. עליך אמרתי, הוא רוצה מנזר. כן. אז נשמע. איך הוא חתם? הוא הודיע לי כבר... ומה החתימה? איך הוא חתם? חתימה. חתימה הזו, וכאחד רבינו בקריה. רבינו הקודש מדבר שיש שיר יפה כזה, שהיא שיר פשוט, כפול, משולש, מעובר. יוד זה שם השם. יוד, יוד, זה פשוט. כפול זה יוד קיי. משולש, יוד קיי, וו קיי. מעובר, יוד קיי, וו קיי. אז זה הוא מגלה שהוא בעצמו, הוא השיר הזה, נע
מן מאום. מאומה. וגם כן על הנון הראשונה. אוהל יודעים רב נחמן מברסלב. כן. ופה הוא חותם לאומה. במקום שהוא נמצא שם. מאומה. מאומה? גם כן. מקום סבא, גם כן על הנון הראשונה יש י'. כן, הנון הראשונה קצת משונה כל הנון. כמו י'. כמו י' עם נון. נכון. כמו י' עם נון. נכון. י' היא קטנה למעלה. כן. הרב שלמה וקסלר הוא היה מחובר גדול. והוא, אני לא הבחנתי. הוא גילה לי, הרב שלמה וקסלר. כן. כן, בטח. אז הוא גילה לך את צורת הקנין הראשונה. זה סוד גדול, זה נורא מאוד. נו, נחמן מאומה. ממקום שהוא נמצא. אז הוא כבר אמר, הוא הגיע משתי בית, נעליתי מאוד עבודתך, ועליך אמרתי, מפעל ושלום, הוא חתם על זה. ובזה, בדרך אגב, זה אגב לחשוב. זה בסוד. מעלה בגדיש מקו לקו. פי צדיק י"ק. זה השם של המולך, של תקיעת שופר, של המולך. לפי הארי הקדוש של ישראל אמר לי שזה המלאך הממונה על זכויות עם ישראל. וזה אותה גימטריה כמו החתימה. אז יש כאן סוד נוסף שרב נחמן מודיע שהוא המלאך הממונה על זכויות עם ישראל. עוד יותר, שלא נחשוב שזה סתם דבר, הגיע לי דבר שלא יהיה לשום בן אדם. לדעת? אני בשם זוגות. ופה כתוב שלא שמת באותו כן, יאמרו שזה מחדש. לפני זה הוא בחיזוק העבודה על תבינהו, עם השני, חיזוק העבודה לפני השורה האחרונה. אם אני אהיה צדיק, אם אזכר על זה חן בעיניי, אז אני אעיד את הסוף. בישראל, מה שזר אמר על הפרק? שזר יראה לי. כן, נו. הוא אמר, אני צורך שמירה גדולה, לשמור אותו. כן. כי בדרך הבאים, הוא גירש כל העולם. כן, כך אמר שזר. זאת אומרת שיש פה פתח שזה בא גאולה עכשיו. כן. הסוד מלא בגדיש מקו לקו, זה מדבר שהעולם יהיה מלא בספרים, שרב נחמן כל העולם, ועכשיו ברוך השם, אלי מירב, הוא גם כן עכשיו בתהליכים להתחבר אלינו, ראש העירייה של עמנואל, והוא רוצה גם כן להקדיש את כל נפשו ולבנות בעמנואל בית חוץ משמעת, אנחנו עכשיו מתחילים לעבוד על זה. כן, תצליחו, זה יעזור לכם. זה היה בסכנות גדולות. כן. אני יודע, אתה לא יודע. לא סיפרת לנו, לא סיפרת אף פעם על זה. לא, סיפרתי. לא סיפרת על זה. סיפרתי בשם. אתה אומר שלא ידעת. אמא ידעה מזה. איזה שאלה? מה זאת אומרת אמא? כולנו קבעתי. כן, אני אמרתי. אני מבינה שאתה לא ידעת. אנחנו ידענו, אבל סיפר לנו לפני המון שנים. אני רוצה סיפרת לנו פעם. עוד הוא סיפר שהוא הלך והוא מצא את הספר והוא הלך ופתח את זה ומצא את הפתק בפנים והוא רק כאן וכל אחד סיפר והוא השתגע. ירש כל העולם. תצליח. כאלה שנים רבות וטובות ותצליח.